מפגש ראשוני עם ג'מייקני יהיה בדרך כלל מבחן מצידו. מבחן לראות אם אתה ילד כאפות או אם אתה מבין עניין. ייתכן שהתנהגותו תתפס כלא הגיונית וקיצונית, תוקפנית ומלחיצה, אבל לרוב זהו סוג של מבחן, ואין סיבה להתרגש. מבחן זה יגרום בדרך כלל אדם מטייל בג'מייקה לאחת משתי דעות אותו המקום. או שזה מקום מאפן, אנשים נוכלים ולא נעימים, לא חוזר לשם בחיים. או שזה מקום מדהים, אין אנרגיות כאלה בשום מקום אחר. מה שקורה כאן מוטרף לחלוטין ואני מת לחזור לכאן. במילים אחרות, נדיר שמישהו יעזוב את האי הזה ויישאר אדיש אליו. בלתי אפשרי להישאר אדיש לג'מייקה, לכאן או לכאן. נסענו לתחנה שהצבה באמצע הרחוב השבור כדי לתפוס אוטובוס לתחנה הבאה שלנו. טרם עלינו על האוטובוס. הנהג שעמד עדיין בחוץ הודיע לנו שעלינו לשלם כפול לתיקים כי הם תופסים מקום שבן אדם. ידוע שבג'מייקה עובדים חופשי על תיירים, במיוחד הלבנים כמונו. מה שעליך לעשות כתייר הוא לעמוד על שלך, אבל תמיד לתת כבוד ולא לעבור את הגבול. חייכתי לנהג ואמרתי לו באנגלית רגילה, זה לא באמת עומד לקרות, אנחנו לא הולכים לשלם לך כפול לתיקים ומקסימום נושאים אותם עלינו. איזה ארס ג'מייקני שעמד בתוך מעגל של הארסים במרחק כמה מטרים ממני, הקשיב לדיאלוג שלי עם הנהג ולפתע החל לנבוח עליי. הלו, ילד לבן, מה אתה פותח את הפה? מי אתה בכלל? אתה תשלם כפול וגם כפול ארבע יום אחר, שמעת? ומה זו השפה שאתה מדבר? אתה חושב שאתה פה זה אמריקה? אתה בג'מייקה, אתה רוצה לדבר, דבר פאט וילד לבן. עכשיו כנס לאוטובוס ואל תעצבן אותי. השפה הרשמית בג'מייקה היא אנגלית, השפה המדוברת היא פאטווה. במקורם היו הג'מייקנים עבדים שהובאו מאפריקה לאבות הבריטים. החזקים העבדים ששרדו הגיעו לקריביים, למשל ג'מייקה. העבדים פיתחו את שפת הפאטווה כאנגלית שבורה עם סלנג וטיבול של השפות. זאת במטרה לצחוק על סוחרי עבדים וכדי שיצליחו לתקשר בינם לבין עצמם מבלי שהסוחרים יבינו אותם. העם הג'מייקני הוא עם גדוש בגאווה, כך שג'מייקני עשוי לעיתים לקבל את זה באופן קשה אם תפנה אליו באנגלית. קל וחומר במדינה שלו. הארס המשיך להביט בי כמחכה לתשובה. הסתכלתי עליו בחצי מבט תוך כדי שאני אוחז את המוצ'ילה. הנחתי אותה באוטובוס, התקרבתי אליו, נכנסתי לתוך מעגל חבריו, עמדתי פנים אל פנים מולו ואמרתי לו בפאטווה, יא בלוד קלאט, וואגוון מי דה בומבו קלאטה, אוקיי? ותרגום לעברית זה, הלו יא זין, מה קורה עם הדיבור הנגוע, אה? הוא החליף את פרצופו בפרצוף מחוייך ומלא סיפוק, צעק לפה השמיים שזה מה שרציתי לשמוע. החל מאותו הרגע הופך לחבר הכי טוב שלי. נתן לי כיף ג'מייקני שמצליף בין שני הגודלים וכמו אומר, אני ואתה חברים. הוא ראה את הפט של דגל ישראל שתפרתי על רצועת שמאל של התיק, ממש מעל הלב, וצעק, ישראלייטס! לקח אותנו לאכול, דאג לנו, הריח לנו חברה עד שהאוטובוס נסע, וכמובן, לא היינו צריכים לשלם כפול התיקים. עברתי את המבחן. תודה רבה, ג'מייקה, מקום שאני אחזור אליו. טוב, אני אנצל את הבמה לעוד קטע קטן, לא? האמת שהייתה לי התלבטות, אני אקריא לכם קטע מהספר הבא שאני עובד עליו, על המפגשים הנוער בסיכון במדבר, והחלטתי שאני אקריא לכם עוד קטע מהספר הזה דווקא, לפני שאני הולך. זה מתחיל מהדבר הכי בסיסי. כיצד אתה מגיב כשמישהו שואל אותך, מה המצב? זה הכי קל ונורמלי לענות תשובה רגילה כמו סבבה, או בסדר, תוך כדי משיכת ההגייה. לפעמים תוך הוצאת אוויר הפגנתית המראה שקשה לך. זה די קורץ לשפוך את כל רגישות התסכול שממלאות אותך מחוויות פחות נעימות במהלך היום. יותר קשה בהתחלה, אבל הרבה יותר קל וכיף בהמשך, ולהתעסק יותר בחיובי ופחות בשלילי. את התוכן של תשובתך ישקף פרצופך, וכך תהיה גם הרגשתך. זה מנוהגה של אנרגיות שיקיפו אותך, חיוביות או שליליות, כאן תמונה בחירתך. מישהו עושה לך משהו מעצבן, אפילו מרתיח, גופך מתמלא בחום מהכעס ואתה חייב לפרוק את התסכול, חייב לספר למישהו, שמישהו יודע על עוגמת הנפש שעברת וכך זה יקל עליך. רגע אחרי שסיפרת ושחררת קיטור, השתפכה הרגשתך, רק מלפרוק את התסכול לגורם שלישי. מספיק שבן אדם אחד ידע מה האידיוטה הוא עשה לך היום בבוקר וזהו, אתה כבר לא עצבני. אז אם יש ממילא אחד למעלה, שרואה הכל, הוא מכיר בעוגמת הנפש שעברת, אז אפשר אולי לשחרר, לעבור הלאה ולהתחיל רגע חדש באנרגיה טובה, במקום להתעסק באותו רגע מעצבן, מעבר. הסיר כעס מלבך והעבר רעם בשרך, מייעץ לנו שלמה המלך במגילת קהלת. הידיעות מהבוקר, מזמן כבר לא זוכר מה קרה, ואולי כלל לא מכיר אותך. ואתה? אתה עוד מוסיף להתמלא ברגשות רעש שמקלקלו לך את הנשמה בגלל אותו ידיעות. זה הרי ידוע לכל, להתעצבן פירושו להעניש את עצמך על טיפשותם של אחרים. יש אנשים שבורחו כך ונולדו ותמיד יהיו מאושרים. אבל אחרים צריכים לעבור סטטוס ארוך של תשובה בנוסח על הפנים עד שיגיעו לשלב שבו כשישאלו אותם מה המצב נהנו בחיוך של אושר אותנטי, תשובות יותר אופטימיות, הכל מדהים, תענוג, דבש. דוד שלי תמיד עונה בחיוך על פניו, הרוב טוב, ומה שעוד לא טוב, עובדים על זה, ומוסיף קריצה. לפעמים אושר אמיתי צומח רק לאחר סבל,
מאז יצא מתוק. האדם יורד מדרגה אחת בחיים כדי לעלות שתיים, וכך להיכנס למעגל של אנרגיות טובות, שצומח הלאה לרבדים עמוקים יותר בחיים. אבל מתחיל מהשאלה הפשוטה הזאת לשלומו של אדם. בהמשך, כשאיש יחזור הביתה לאחר יום מבאס בעבודה, הוא יתמרמר ולא יעיף את אשתו בקטנוניות משעממת ומייגעת, אלא יתרכז בכך שיש לו אישה יפה שחיכתה לו בבית, שיש לו בית לחזור אליו. הוא ישמח מעצם הידיעה שאפשר להתחיל כל רגע בחיים מחדש. הוא ידע להפוך את הרגע הזה לרגע שמח, ולא להישאר תקוע באותו רגע מעצבן שהיה כבר מזמן בעבודה. היו שלבים בחיי שהיו פחות קלים עבורי, אבל הם אתגרו, חזקו, פיתחו ולימדו אותי להעריך את כל הטוב שיש לי סביבי, אם אני רק פוקח עיניי לכך. אם מישהו שואל אותי מה המצב, אין מצב שאני נותן תשובה בנאלית ומעייפת כמו בסדר, תוך כדי הוצאת אוויר. אני אקח רגע אחד כדי להיזכר בכל הטוב שיש לי בחיים. רגע אחד שיזכיר לי באמת מה המצב שלי, והמצב מעולה. השיא שכל כך טוב לי בחיים שאני מפחד שזה לא אמיתי. אולי אני אתעורר ואגלה שזה חלום, או שמעתי ואני בגן עדן, כי אין מצב להיות כל כך מאושר ושיהיה לי כל כך טוב בחיים האלה. אבל יש מצב. יש מצב לחיות גן עדן עלי אדמות, ומאוד מוכרים בכך. הרבה אנשים מחכים למשיח שיבוא, שיביא את הגאולה ויעשה שהכל יהיה טוב. הרבה אנשים חיים את חייהם כאן ללא תכלית, מתוך אמונה שלמה שהדבר האמיתי הוא עולם הבא, שהחיים כאן הם רק הכנה למשפט שעל פיו יקבלו את שכרם בעולם הבא. לדעתי, גישה זו מזלזלת במתנה אדירה שקיבלנו, לחיות. אני אישית לא מחכה למשיח שיבוא, אני לא מחכה לעולם הבא. העולם הזה הוא גן עדן שלי. כל שעליי לעשות הוא לא לטעום מהפרי אסור, לזכור שבפתח תמיד רובץ החטא, אך אם ימשול בו, יטיב לי, ולא גורש מגן העדן. החיים מעגל, לפעמים אתה למעלה ולפעמים אתה למטה. גם למטה, כשהכל נראה אבוד, כדאי להטיס תמיד למעלה ולדעת שבקרוב יהיה תורנו. נגיע למעלה ונרגיש כמלאכים. כל החיים ישחקו לידינו והחיוך לא ירד לנו מהפנים. בקרוב גם יגיע זמננו לעלות עוד יותר למעלה ולהצטרף לשורות של מלאכים. כולנו זמניים כאן, רק אם כדאי לנצל את החיים. פעם אתה למעלה ופעם אתה למטה, אבל תמיד אתה חי. ואושר, אושר זה הדבר הכי חשוב בחיים. לשם כולם שואפים ולשם כולם רוצים להגיע. שום דבר לא בא בקלות, ובשביל אושר אמיתי צריך וכדאי להשקיע. אבל הכל מתחיל בך, ואיך תשיב ומה תגיד כשמישהו ישאל אותך. מה המצב? זהו, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.